כן, כן, זה נכון. אם תצליח להגיע באופן מוחלט על דבר אחד של שום משהו, נכון, זה נכון. אם תצליח לקחת רעיון אחד בעולם... זה לא טוב, זה... סליחה. מה לא טוב? אז ההצעה פה לא מובנת לי. אוקיי. אונליין. לא, זה מה לא. לא, לא. אתה לא מובן לי, כי פה אתה מבוא זה צורה שלישית. בצורה שלישית אני רוצה ללמוד אותה כל יום. כל יום? זה ברור, אתה לא תצליח, תראה. מבחינת... תקשיב. השאלה... יש תכלית סופית. מבחינתי, תבין את העמוד הראשון וסגור את הספר. בסדר? זה לא התכלית שתלמד, זה התכלית שתבין. אני רק אומר לך איך אתה צריך להגיע. אתה לא תצליח ביום הראשון להוכיח שזה נכון ולהוכיח שזה נכון. אז מה אני עושה? אז בלימוד השלישי? זה הכיוון, זה קו החשיבה. עד רבה בשביל. שנייה, תמשיך, רגע. אני שואל, אז מה אני אעשה בפרקטיקה? עניתי לך, עד רבה מסוימת. בשלישי עד רבה מסוימת? עד איפה? כי בשאר רבה מסוימת זה מספר שני. עד שתירדה. מכיר ראש. עניתי לך. עד רבה מסוימת. לא. אז עניתי לך, תראה. מה כתוב ברמה השלישית? תנסה להבין איך שתבין אותי. אבל לזה אתה צדקה לי בפסקה הראשונה, שזה גם בסדר. אתה יכול להגיד, אני לא זז עד שלא מבין למה הוא התכוון. עד שלא מצליח להוכיח שזה נכון או לא נכון, זה בסדר. עד שתגיע לתכלית. אתה רוצה מה כוונת המשורר? עד שתגיע לתכלית. קח את הפסקה הראשונה, ועכשיו תנסה להוכיח שהיא נכונה, תנסה להוכיח שהיא לא נכונה, תנסה להוכיח שהיא נכונה, תנסה להוכיח שהיא לא נכונה, עד שלא יהיה אצלך הבדל בין יש לאין. בין יש נכון לאין נכון. עד שתגיע לשורש, שאין בו שום הבדל בשום דבר לשום דבר. זה שם אתה עצור. בסדר? אפשר לעשות דוגמה קטנה? דוגמית? לא. אני אתן לך דוגמה, דוגמה. נגיד, ביום יום יש לך משהו ש... לא, עכשיו לא, עכשיו לא. לא עכשיו. באופן עקרוני, כאילו, תלמד אותנו לעשות את זה. הכוונה היא... לא, שנייה. הכוונה היא שאת לוקחת משהו שנראה לך הגיוני, ועכשיו תנסי לשאול מי משהו הגיוני, אולי הוא לא נכון. אל תגידי, הנה כתוב. אז מה אם כתוב? אני לוקחת פסקה, משפט, מה? משהו, קראת, הבנת? דוגמה, נגיד, פתחת ספר, כתוב, אם בן אדם עושה ככה, קורא לו ככה. וואלה, הגיוני. רגע, אולי זה לא נכון. עכשיו תגידי, רגע, בוא ננסה להבין למה זה לא נכון. וואלה, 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 גיליתי שזה לא נכון, וואלה, הוא טעה. אז לפני שאת מתקשרת להגיד לי שזה לא נכון, תגיד, טוב, עכשיו שאני בטוחה שזה לא נכון, בטוחה איזה שטות הוא כתב, איך גיליתי שזה לא נכון? עכשיו מה שאת אומרת זה לא נכון. עכשיו בוא נבדוק למה זה כן נכון בכל זאת. האם כמו שהוא באפס התלהב להגיד שאתה שקרן? התלהב זה, כיף להתלהב, התלהב זה כיף. כן. האם אבו לומר שבעצם כל משפט בכל ספר אפשר לעשות את הרצון? זה נכון לגבי, זה מה שכתוב פה, אמרתי בהתחלה, זה נכון לגבי כל דבר פה, גם שאתה לומד פיזיקה. דבר אחד, תלמד את כל התוכן. לא, לא, לא. האם זה יהיה נכון לקחת משפט מכל מקום בעולם? בעיקרון כן. כן. אז למה דווקא את המשפט הזה פה בספר הזה? לא דווקא. אם אתה תקרא את כל הספר, אז תראה שכתוב שכל מה שכתוב על הספר זה מדבר על כל העולם. גם זה כתוב. הלאה, ומה כתוב? ואחר כך וגם תוך כדי לפני ואחרי, לשאול האם הוא נכון, ואולי ההפך הוא נכון. כאילו היה פה כמה קווי חשיבה. קו אחד חשיבה אומר, תוכיח שהוא לא נכון. אחר כך תוכיח שהוא כן נכון, ועכשיו יש תשאל האם הוא נכון, אולי ההפך הוא נכון, תטיל ספק. הלאה, וכל... נו.